האמון היה דבר מעיק. מה זה אומר להתאמן? להתאמן זה לא אומר, אני פעם שהייתי ילד הייתי יכול להתאמן 8-9 שעות ביום. לא, הוא לא נעים, הוא כאילו עול שאתה סוחב כל הזמן עם... זה מטרד. כל הסיפור הזה של להתאמן, אני לא מתחברת לזה, כי זה כמו... זה כמו כזה תרגילים במתמטיקה. אין באמת חופש מהדבר הזה. זה פשוט היה נורא מעיק. כדור שלג כזה שרק הולך וגדל, כי אתה לא יכול לצאת מהדבר הזה. כשאומרים לי להתאמן, זה פחות כיף ללכת להתאמן. ולפעמים אני חושבת את עצמי, רגע, למה בכלל זה פחות כיף לי? כאילו, אמרו לי או שלא אמרו לי, אני בכל מקרה הולכת לעשות את אותם דברים. אבל זה מרגיש כאילו, אני לא יודע להסביר את זה, זה כמו שזה, זה כאילו מכריחים אותי, למרות שלא מכריחים אותי, זה מרגיש פחות מרצון אישי, למרות שאני יודעת שזה מה שבלי זה, זה הבסיס, אז אין לי מה לעשות. גם בתור הורה, אז אני יכול לספר, בתור מורה אני יכול להגיד כל מיני דברים, אני יודע בתור הורה כמה זה קשה להיות הורה בכלל. עוד לפני שילד בכלל התחיל לנגן, אז עוד תכף גם לעזור לו גם מיני מוזיקה, זה מאוד מסובך. אני גם יודעת שיש מחקרים שמדברים על החשיבות של המקום של ההורה בתוך חייו של הילד המנגן, וזה מקום מאוד מאתגר, אני חושבת, בשביל הורה. זה משהו מאוד שונה מליווי של דברים אחרים בחיים. מיומנות נוצרת מאימון. אנחנו כולנו יודעים ללכת, אבל בהתחלה לא יכולנו, אנחנו חיכינו מישהו אחר. אז הסתכלנו עליו וניסינו גם ללכת, נפלנו, אבל המיומנות הזו קרתה. הגבול הזה בין עידוד לבין לחץ, אני לא תמיד ברור, אבל באמת לעודד, זאת אומרת, לתמוך, להתעניין, אני חושב, זה כן עושה טוב לילד. להיות נוכח, אבל לא בהכרח מכוון, לעזור להם להגיע, לפגוש את הכלי, אבל לא בהכרח לתת להם ביקורת על איך הם מנגנים או מה הם מנגנים. לעודד אותם, אבל לא לשפוט אותם כשזה לא קורה. זאת אומרת, זה דברים מאוד מורכבים ועדינים. רוב ההורים לא מקבלים הכשרה לזה כשהם שולחים את הילד שלהם לנגן. כשבנם מתאמן, לוקח אחרי זמן מסוים, אותו ילד וילדה עם כישרון מסוים, יש כל מיני סוגים, אבל אם יש להם כישרון למוזיקה, הם יראו בעצמם, הם גם יתעודדו מזה, שהם יגלו שפתאום יכולים לנגן את אותו קטע הרבה יותר בקלות, והם יכולים לנגן קטע יותר מורכב ויותר מהנה ממה שהם ניגנו לפני שבועיים. זה לא כמו עוד חוג שאתה יכול להסיע אותו, לזרוק אותו, לאסוף אותו, לשאול איך היה וזהו. הדורשנות של הדבר הזה והיומיומיות, ואפילו נגיד עם חוגים של ספורט שזה דומה מבחינת המחויבות והיומיומיות, כשאתה עושה את זה ברמה מאוד גבוהה, כאן אתה עושה את זה לבד, שזה כמובן נותן לו כלים מדהימים לחיים, אבל זה קשה מאוד להגיע לזה, והרבה מאוד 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 רוצים לוותר. זה לא הקטע האהוב ביותר, להתאמן על כלי, האימונים שמתאמנים על סולמות ומתאמנים על כל מיני דברים שהם לא בדיוק, לא מנגנים בשביל הכיף, איזו יצירה או מוזיקה זה, ובדרך כלל מתאמנים לבד גם, אתה מתאמן לבד עם עצמך, אתה די בודד, יש בדידות, הבדידות המתאמן, מה שנקרא, ואתה חוזר על אותו דבר הרבה פעמים, זה די מעצבן, זה לא פשוט, כל הקטע הזה של אימון, אבל בלי זה יהיה קשה להגיע גם רמה טכנית וגם קירות עם כל מיני חומרים במוזיקה. אבל אז ההורים, אני חושב, צריכים לדעת את זה קודם כל, שזה לא פשוט להתאמן. לא לבוא לזה כאילו למה אתה לא אוכל את השניצל. זה קטע שצריך להיכנס אליו. האימון בשבילי היום הוא דרך חיים. זאת אומרת, אם יש יום שאני לא אתאמן בו, אז אני די מרגיש לא טוב עכשיו.